ואנו באנו ארצה לבנות ולהיבנות, כי לנו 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 ארץ זו. התנועה הציונית מראשיתה ראתה במדע והטכנולוגיה את הבסיס להגשמת החזון הציוני. היא הייתה תנועה ששאפה להקים ישות יהודית בארץ ישראל ברמה התרבותית הכי גבוהה. כבר בימי עלייה שנייה מוקמים בארץ הטכניון, מוקמים בתי ספר תיכוניים, סמינרים למורים. כמה יהודים היו? 56,000? האיש שיזם את רעיון האוניברסיטה היה חיים לבנון, ראש עיריית תל אביב יפו. והחזון שלו היה שסביב האוניברסיטה תתפתח אווירה של תרבות, של השכלה, שיאפשרו על העיר כולה. בן גוריון סבר שלא צריך להקים פה עוד אוניברסיטה, ושמעון פרס נרתם לשכנע את הזקן. והכלי לשכנוע הזקן היה להקים באוניברסיטת תל אביב קתדרה ללימודי צבא. פתחו את הקתדרה ובן גוריון בא לפתיחת הקתדרה ונאם שם, ומאז הממסד השלימו עם קיומה של אוניברסיטה בשפלה. בשנת 53 העבירה מועצת העיר החלטה להקים את הדבר הזה באבו כביר, והתחילו ללמד שמה מ-54. היה דבר מאוד מאוד צנוע. האוניברסיטה של תל אביב רבתי מיועדת לאלה שאינם מוכשרים מטעמים כלכליים לעלות לירושלים וללמוד שם. כאשר בשנת 62 הוחלט להעביר את זה לרמת אביב, וכרגיל זה לא היה מוכן, הלכו שנה זמנית לבית ספר בלפור במרכז תל אביב. אנחנו היינו שם בעיקר אחר הצהריים, ובית הספר פעל בבוקר. ששם, בסוף כל שיעור, היה נכנס השמש, והיה אומר לא לשכוח להפוך את הכיסאות. ולא היה מפריע לו אם זה היה עדיין אמצע השיעור. אנחנו באנו הנה ב-64. כשאני למדתי לתואר שני, רק הקימו את ספריית סורסקי. ובספרייה עוד לא היה מיזוג. הספרייה בנויה בלי חלונות. אז תחשוב איך היה שם בקיץ. נדרשה מסירות נפש ללמוד שם בקיץ. לאט לאט בנו את הקמפוס, הקימו 9 פקולטות, הנדסה, מדעי הטבע, מדעי החיים, רפואה, משפטים, מדעי החברה, מדעי הרוח, ניהול ואומנויות. האוניברסיטה הלכה מלכתחילה על הקונספט של אוניברסיטה שמקיפה את כל המקצועות, שמרחיבה דעתו של אדם ולא נותנת רק השכלה צרה במקצוע מסוים. אצלנו המשאב האנושי הוא המשאב העיקרי במדינת ישראל עד עצם היום הזה, ומבחינה זאת האקדמיה ממלא תפקיד ראשון במעלה בקידומה של מדינת ישראל, בביטחונה, בכל מה שתגיד. ביום שבו פרצה מלחמת ששת הימים, ישבתי אצל אפרים קציר במשרדו בקריה, ודיברנו על אפשרות של שימוש בלייזרים רבי עוצמה לצרכים ביטחוניים. מזה פותח מד הטווח של שריון. כשהחלה העלייה הגדולה מברית המועצות, קיבלה האקדמיה למדעים תרומה מאוד משמעותית. 30 פרופסורים בכירים מברית המועצות. ביקשתי ב-1991 מראש הממשלה יצחק שמיר שיקבל את 5 המדענים הבכירים הראשונים. הפגישה נקבעה בעיצומה של מלחמת המפרץ, בבוקר שבלילה קודם 9 או 10 סקאדים נפלו על תל אביב. והייתי בטוח שראש הממשלה יעסוק בנושאים אחרים. וצלצלתי למשרד ראש הממשלה ואמרו, כן, כמובן, הוא מחכה לכם. באנו אליו, ובבוקר כזה, משך 1.5 שעות, יצחק שמיר ישב עם האנשים האלה, והנושא היחיד שעניין אותו היה
לקליטת העלייה המדעית מברית המועצות. הדרך שבה האוניברסיטה מגיעה להישגים הבינלאומיים שלה נובעת מכמה גורמים. בראש ובראשונה זה האנשים, זה חברי הסגל הטובים ביותר בעולם, מעבדות ושוכללות, לתמוך בסטודנטים, לתמוך במחקרים של אותם חברי סגל. השילוב של כולם ביחד מוביל לכל הדברים האלה. אני חושבת שאחד מהדברים שיוצאים דופן באוניברסיטה הזו זה שבאמת את אותו הנושא עצמו את יכולה לבחון מכל מיני דיסציפלינות ומכל מיני מתודות. את יכולה לבחון את ההשראה האנושית מבחינה נוירולוגית, לראות איך היא עובדת במוח. את יכולה לראות אותה אחר כך מבחינה אומנותית, מבחינה ספרותית, מבחינת חקר התרבות, גם מבחינת מדעי הרפואה. אין ספור כמעט לפרספקטיבות שדרכן את יכולה להתבונן. אני חושבת שתל אביב מאוד מיוחדת. לעיר הזו מתנקזים אנשים מכל הארץ ומכל פלחי האוכלוסייה. והעיר הזו זו העיר הכי שוקקת והכי אינטנסיבית שיש לנו. והלימודים כאן באופן חד משמעי מושפעים מכל מה שמתרחש בעיר וגם משפיעים עליה. האוניברסיטת תל אביב התעצבה מאוד בשנים שבה ישראל עברה מחברה חלוצית לחברה שקשורה לתעשיית הייטק. אני חושב שבאמת זה מייצג את מדינת ישראל של סוף המאה ה-20, תחילת המאה ה-21. כשמסתכלים על עתידה של מדינת ישראל, יש שני מרכיבים מהותיים. בראש ובראשונה, הבטחת יתרונה האיכותי של מדינת ישראל, ושנית, קביעת הרמה, הערכים, הדמות והתדמית של מדינת ישראל. וזה תפקיד המערכת האוניברסיטאית, וזה תפקידה של אוניברסיטת תל אביב.